שלום, קוראים לי שי אייל ויש לי להציע לך הצעה. תארי לעצמך שאת יוצרת בעצמך את חוויית אימון הכושר גופני שלך. כן, את בוחרת מתוך תפריט פעילות הכושר גופני איך ייראה אימון הכושר גופני שלך. איך יתחיל אימון הכושר גופני, מה יהיה בחלק העיקרי שלו ואיך את רוצה לסיים את אימון הכושר גופני שלך. תארי לעצמך שבחוויית אימון הכושר גופני את מרגישה במרכז. את בסוף אימון הכושר גופני מביטה על עצמך מול המראה, מחייכת ואומרת לעצמך משפט אחד, הנני. אז אני מזמין אותך למפגש חברות. אני מזמין אותך להפוך את אימון הכושר גופני לחוויית מפגש חברות שלך עם עצמך ואיתי, שאני אהיה עזר בעדך שיעזור לך ליצור בעצמך את חוויית אימון הכושר גופני שלך. אם מה שהצעתי לך מסקרן אותך ומתאים לך ואת מרגישה פרפרים בבטן ואת רוצה באמת להפוך את אימון הכושר גופני לחוויית מפגש חברות שאת יוצרת בעצמך את אימון הכושר גופני שלך, אז התקשרי אליי ונתאם שיחת טלפון. הכל מתחיל במפגש חברות. שי אייל 054-258-9192